בועז רפאלי, 39, חיפה. אני מגיע לחורבות, מצלם בית בית ומפיק עליהם אלבום. יש מקומות שזה בלתי אפשרי להגיע להם בחוסר אמצעים וצריך להביא דברים מהבית. הדבר שהכי מרתק אותי בתיעודים האלה זה להתקל בשכבות של צבע מתקלף וציורי תקרה וקיר. זה סוג של מנהרת זמן, כמו חישוק אחרי חישוק אחרי חישוק. וזה הרבה דברים שאף פעם לא נגעו בהם משום זווית בתרבות הלא מתועדת של חיפה. החומרים שאתם רואים בסרט למעשה הם פרומיל ממה שרואים בתערוכה.